אוקיי, אנחנו מתקרבים לסוף, ובסוף כל השירים הם שירים כאלה שהם לא נכון, כולם, כי יש בהם את הבעיות, אתם יודעים, כמו בחיים. זה מתחיל עם תשוקה, ואחר כך האירוסים, והחתונה וכל זה, ואחר כך מתחילים הקשיים. אתם רואים פה, יש קשיים, יש עוד הרבה קשירים וקשיים, אתם הזכרתם, אני ארץ אחרת, היא שינתה את פניה, אבל אני לא אבטל, אני אסכים, אני אפתור את משבר הנישואים הזה. יש עוד כמה וכמה שירים, בעיות בנישואים, ואנחנו רק נשיר אחד מהם של יורם טהרלב. בבקשה. נולדתי בארץ, גדלתי עם הארץ, אני זוכר אותה משחר ילדותי, שיחקנו בחולות בשלומיות ומים. כשגדלתי קצת, ארצי עזבה אותי. אני זוכר אותה בסומת לחייה, נוסעת על עגלות חצי ריחניות, סלע יגבניות אספתי בשדותיה, אהבתי פרחה בשדה חמניות. האנשים שלה אז אשר גילו אותנו. איפה אתם עכשיו? איפה אתם היום? איפה אותה החמה? הייתה שמש? איפה אותה ארץ ואותו חלום? את ארץ ישראל אשר הייתה שלנו, לקחו הקבלנים, קנו המתווכים, לקחו לנו אותה כמה רוכבי סדקית וקבלני עפר וסוחרי שטיחים, אני מקווה שאין פה כאלה. גם העברית שלה אותה למדנו יחד, כבר שכחה מילים כמו תלם וחריש, וגם אהבה, אשר יפתה כמו זמר, כן, גם האהבה עומדת על הכביש. היום אני נדהם לראות איך סוחריה מוכרים בשוק את כל דבשה וחלבה, כמו בין זיכרונות, אני בין ארגזי העוד מחתק למצוא עגבנייה טובה. עוד אני מתכופף אל ארגזי השסק, לחוש עוד את הטעם שכמעט עבד. מביט בפרצופים ומחפש עיניים אשר יגידו לי, אתה אינך. אני רוצה לצעוק, אני רוצה לקרוא על ארץ ישראל, נשארת אהובתי. אם את רוצה לחיות, אם את רוצה לברוח, אם את רוצה לחזור, אז קחי אותי.